אחלה עסק. כן. תגיד, איך קוסמטיקאית יכולה לאסוף כסף מהרצפה, אבל בלי להוציא עוד מלא כסף על ממומן, פרסום ושיווק? קל, יש לך נתונים עליה? ברור, באתי מוכנה. דברי אליי. ככה, יש לנו 10 פניות ביום שנכנסות אליה לעסק. 10 פניות ביום. יופי, מתוכם 30% בערך היא סוגרת מיידית ככה בין טיפולים. 30% עונה, אוקיי. 30% היא עונה ככה איטי יותר במהלך היום. אוקיי, 30% מענה איטי. יופי. 40% היא בערך מפספסת, לא מספיקה לחזור, ועד שהיא חוזרת הם כבר סגרו עם מישהו אחר. מעולה, חזק. פה הכסף שלה על הרצפה. מה ממוצע סגירה שלה? בערך 1 ל-4. מדהים. מה ממוצע עסקה? 350 שקל. 350 שקל ממוצע עסקה. נכון. מצוין. היא סוגרת 40%, מעולה. יש לה עסקה אחת ביום שנופלת בין הכיסאות. נכון. אוקיי? נכון. מצוין. אנחנו עושים את זה כפול 20 יום בחודש. בחודש היא מפסידה 7,000 שקל ששוכב לה על הרצפה. רק עובד וירטואלי יכול לאסוף את הכסף הזה על הרצפה ללא מאמץ. יש לכם עסק שאתם רוצים שנתח אותו? כתבו לי בתגובות.